איזה כיף לראות אתכם, שמי אלון אביאני ואני מנכ"ל חברת אפיק, נותן שירותי ליווי וייעוץ עסקי לעסקים מבוססי ליווי ייצוא, והיום אני רוצה לשבת אתכם על נקודה שנקראת מכון התקנים. מדוע היבואן חייב לבדוק את המוצר שלו במכון התקנים? מאוד חשוב, כל מוצר שנכנס לישראל עובר דרך מכון התקנים, ואם הוא מאושר על ידי מכון התקנים הוא גם ייכנס לארץ. אם הוא לא מאושר למכון התקנים הוא גם לא ייכנס לישראל. ומה קורה שמוצר לא נכנס לישראל? יצאתם, עשיתם סקר שוק, רכשתם מוצר, שילמתם למפעל, שילמתם את ההובלה ואת המשלוח לישראל, זה ישב במכס בנמל, שילמתם גם אחסנה על זה, בדיקות מכס וכל התקופה הזאת שישב בנמל. השירותים של העמיל מכס והשירותים של המכון התקנים, ובסוף אחרי כל התהליך הזה המוצר נשאר בנמל ולא השתחרר. מקרה שקרה, בחורה שאני מכיר שעשתה יבוא של כריות עם גוף חימום לישראל, יבוא מאוסטרליה, לא בדקה את הנושא הזה. המטען הגיע לישראל, ישב 3 חודשים בנמל, היא שילמה את האחסנות, שילמה את השירותים, שילמה את התהליך, גם לחברת השילוח וגם לעמיל מכס בישראל. כתוצאה מכך היא לא קיבלה את המטען שלה, כי היא לא היה מאושר במכון התקנים, לא היה לו סיווג במכון התקנים. לכן מאוד חשוב לבדוק את הנושא הזה. אם אתם לא רוצים להתעכב בנושאים כאלה או בבעיות כאלה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. שמי אלון אביאני, מנכ"ל אפיק, חברה נותנת שירותים לליווי וייעוץ עסקי לעסקים מבוססי ליווי ייצוא. תודה ולהתראות.